שיבולת בשדה, ריקוד של יונתן קרמון, שוב ריקוד שהתחיל על הבמה וירד מהבמה לריקודי העם. יש לו שוב את צעדת היסוד של שתיים על ימין, שתיים על שמאל. שתיים על ימין, שתיים על שמאל. בדיוק כמו ברואה הקטנה. אנחנו מתחילים שכתפיים ימניות קרובות אחת אל מול אחת של השנייה, ואנחנו מתחילים, מתקרבים אחד אל השני בצעדת היסוד, ושתיים על ימין, פנים אל פנים. חוזרים חזרה, ובאותו כיוון מחליפים מקום מצד לצד, וזה חוזר שני. פנים אל פנים, אחת ושתיים, מחליפים מקום, אחת ושתיים. חלק שני, אחד אל השני בשני דילוגים החל ברגל ימין, ודלג ושתיים. נותנים את יד ימין ליד ימין, תזוי קצת שירו, יד ימין ליד ימין למעלה ויד שמאל ליד שמאל למטה, ובארבעה צעדים אנחנו עושים סיבוב שהבן מקיף את הבת, שתיים, שלוש, ארבע, ואנחנו עומדים באחיזה קסקסית בכיוון התנועה, ויש לנו שוב ברגל ימין שני דילוגים לפנים, ודלג, דלג, קפיצה לפנים, מספריים אחורה, דלג, דלג, קפיצה לפנים, מספריים אחורה, ומסיימים בצעד בימין הבא תוך כדי סיבוב, וסגירה, התרחקנו קצת אחד מהשני, בשביל להתחיל את כל הריקוד מההתחלה, ונעשה את זה עם המוזיקה בבקשה. אחד, שתיים, שלוש, ו... פנים אל פנים, הופ, ו... מחליף מקום, אחת ושוב, ופנים אל פנים, מחליפים מקום, שני דילוגים החל בימין, יד ימין למעלה, ארבעה צעדים, מסובבים את הבת, דלג, דלג, קפוץ שתיים מספריים, ו, וסיום, הופ, ו, מחליף מקום, הופ, ו, דילוגים אחד אל השני, יד ימין למעלה, סובב את הבת, דלג, דלג, וקפוץ שתיים, הופ, ו... אחת, ו...